כנס! קדימה! יופי, קדימה! קדימה! יופי, קדימה! אליי, בואי! יופי, טובה, בואי! אליי! בסדר גמור. אליי, בואי, טובה! אליי! איפה הולך? אני רואה מקרר, יש פה מסדרון לשמאל. נכנסה המסדרון, נכון? נכנסה פה שמאלה, כן? אני רוצה לגרום לנסות לקפוץ לתוך החלון, כאילו... לאיזה? לאן? לקפוץ על החלון של הרכב. לא, לא, לא. תעשו סיבוב מסביבו, רכב ממותן זה הרבה מאוד חומר נפץ, זה לא בקטנה. שבי! מקרר? לא, שבי! אליי! איפה הולך? בסדר גמור. יאללה. אני מושיב אותה. תושיב אותה, אני אכנס, בסדר גמור. שבי! שבי! יופי, טובה! בוא נצא עם חוליה שתבודד. אנחנו נתן... שבי! יש? איפה ריח? יש שם רוני, אבל... עברנו. אני לוקח את הקרוב ואתה את הרחוב. טוב. יש? יאללה, בוא ניתן עוד דילוג אחד למעלה, אנחנו נשלח פה לחדר הקרוב. היא נכנסה לחדר השמאלי, יצא? לא ניתן. יופי, איפה ריח? טוב, בסדר גמור.